אנחנו נפגשנו בכותל. כן, כן, זה לא רב. כותל. כן, כן. זה משנה, טוב על זה לא נורא. אתה שעושים את הצפציות, את הפילים, פילים, זה יפה שנים. וואי, וואי, זה יפה. כן. וקודם כל, אנחנו עושים את הגזיזל ושמו. גזיזל ושמו. ישראל סרנטה, מיבר ומול. כן. שגם הגזיזל היא אלה שם. יש משמעות? כן. זה דבר גדול מאוד. כן? איך אתם עושים את זה? ככה עושים, מזיזים את הצמר כל שנה, כשנגדל הצמר. צוות ראשית הגז. היום אין כהנים, אז אי אפשר נותנים איזה מתנה או משהו אחר. לא, מתנה, כן. כן, לא צריך לתת להם איזה משהו. כמו זרוע לחיים וקיבה. כן. זה מה, כסימן סמך א' ביורד יא. כן. אתם מכירים את זה, הרמב״ם בהלכות ביקורים, פרק ד' הלכה א', וחולין בדף קוף למד ב', בקוף למד. לא נותנים, זה בסוכן הרבי יורד יא בסימן סמך א'. אני אומר, אבל במצוות ראשית הגז, מה ניתן לכהנים? מה הם יעשו עם הצמר היום? אז מה אתם עושים? אתם עושים את זה עם הציציות לכהנים? כן, תשכח ביד. יד, ויוצא. ככה עשיתם הכל עד התהליך? עד התהליך, כן. עד זה? עד זה. עד ששחוטים ממש. עושים את זה כמה פעמים עד שזה ממש... ככה זה עושה. מה שנשאר זה, זה הגלגל מגלגל את הפלח, משווים, ונהיה הכל. ככה פה יש פה את הפלח. שהבעל שם טוב הקדוש, שהוא הפושט את הטלית קטן שלו, היו רואים הציציות זזים, שהיה להם זה רוח השם היה על זה, לרב זים. ככל שיש יותר קדושה במחשבה, זה עוד יותר מקדש את ההשפעה. וואי, אני ממש מתרגש עכשיו, אני עומד פה איתכם. רגע אחד, רגע אחד. עוד קצת, עוד קצת. קצת. אני מברך שאתם תצליחו בכל העולם, שתמשיכו לעשות חיל, זה דבר עצום, עצום. זה, הוריתם אותו. הוריתם אותו. עכשיו מבינים. עכשיו מבינים מה זה הוריתם אותו. הפלא ופלא, זה ככה... זה אחרי הליבון, כן? זה אחרי הליבון ועושים את הניפוץ. זה אחרי הליבון וניפוץ. אני מברך את כבודו. הקדוש ברוך הוא יאריך ימים ממש טוב. יהיה לכם חיים טובים. אמן. יגדיל תורה ויאדיר. יפוצו מעין אתכם חוצה. תקיימו וביטם אותו לכל עם ישראל. שתצליחו, התרגשנו מאוד מאוד לראות אתכם ולהיות כאן ברגע הזה איתכם ביחד. בעסק המצווה הקדושה הזו, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם לחיים טובים, להשפעות טובות, מתוך שמחה וטוב לבב, אתם אצל האדמו"ר, תולדות אהרון, אז תמסרו להם דרישת שלום, תבקשו, תולדות דרישת שלום ממנו, ואהבה גדולה מאוד מאוד, יישר כוחכם, חזקו ואמצו, ככל שחוזרים יותר, זה הקדושה האמיתית, פעם. לא היום, פעם. אני בגלל זה אוהב ללמוד בספרים ישנים. אני גם לומד בספרים ישנים. גם דפוס של ספר ישן, יש לו יותר קדושה מדפוס של משפט היום. למה? גם מדפיסים במחשבים. פעם היו מדפיסים איזה דפוס כתב יד. היו עושים חקיקה של האותיות. לוקחים תבנית ועובדים מרימים. תבנית ומרימים. אז יש חקיקת האותיות, אז זה דרגה של יותר קדושה לספרים. זה אני אוהב ללמוד בספרים ישנים. זה גם לחזור אחורה. הוא עושה מצנבים ויהנות גם, אני נותן לרב מצנבים בגלל 100% כיבים, 100% זה הכל חסידת הזאת ארון עושה. וואי, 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 איזה קדושה. כן, נראה שעשה בידע.
מאוד יפה, כריכה קטנה נפלה לי, לא יודע מה, אבל יש את הזה, כן, אפשר לראות את ה... מי את זה? נשתדל להביא עוד ספרים הרב. כן, בעזרת השם, יפה, יפה, יישר כוח, שהקדוש ברוך הוא ישאיר לך לחיים טובים, אמן, אמן, אמן. כל טוב, כל טוב. אמן. נזכה לראות פני משיח הרב. אמן. אמן. שנזכה גם שהוא יבוא. אם הוא יבוא, עוד נראות. נזכה לראות, לא כל אחד זוכה אומרים. יש בהם דין של קדושה? היו עוד דין של קדושה, זה דין של סגולה. אני אספר לך סיפור על הקומן. הקומן הפעם, הסערה, שיצא מספר כזה שמתות לבן שם טוב. אמר לה, בכוח הזה את יכולה להיפקד. אתה צריך להאמין שכל חלקית שיוצא מהספרים הקדושים האלו, יש לו סגולה וקדושה נוראה מאוד. שמור עליהם. אבל אין בזה בעיה הלכתית. לא... אני מדבר מצד הסגולה, אתה צריך להאמין שזה סגולה.